שלום לכם, חג סוכות שמח. אנחנו נמצאים בשיעור על משלי ועל אהרון, ושפיז אהרון. ונביא פסוק קודם כל. בפרק קו זין של ספר משלי, שמן וכתורת ישמח לב, ומתק רעהו מעצת נפש. נפרש בקיצור את הפסוק לפי הפשט. השמן והקטורת הם משמחים את הלב. והדברים המתוקים שרעה חבר אומר לחברו, מתור עומק הנפש, מעצת נפש, גם משמחים את הלב. יש לנו כאן משהו ששייר לשמן ולקטורת, שהם דברים ששייכים למקדש, והם משמחים את הלב. השאלה, הלב של מי? הלב של אהרון הכהן, או הלב של בני ישראל? אנחנו נראה ששניהם. ויחד עם זה, יש דברים ששייכים בין אדם לחברו, אלו הדיבורים המתוקים שחבר יכול לומר לחברו, מתור אהבה ישרה לחברו, ונותן לו עצות טובות, גם זה משמח את הלב. יש לנו באותו פסוק דבר ששייך לקודש, אפילו לקודש הקודשים, ודבר ששייך גם לקודש, כי העניינים שבין אדם לחברו, בשביל עם ישראל, הם גם קדושים. אבל אלו שייכים למקדש, אלו שייכים לכלל ישראל בתוך ארץ ישראל. אם כן, אנחנו קודם כל נקרא ביחד תנחומה בפרשת תצווה. שמן וקטורת ישמח לב. הכתוב הזה מדבר בהקדוש ברוך הוא ובישראל. אם כן, הלב השמח זה הקדוש ברוך הוא וישראל. כיצד? בשעה שהיה כהן גדול נוטל את הקטורת, באותה מחתה ביום הכיפורים ונכנס לפני ולפנים בבית קודש הקודשים, שכן כתיב ולקח מלוא המחתה גחל אש, מה כתיב שם? ונתן את הקטורת על האש לפני השם, וכיסה ענן הקטורת, מהו וכיסה? לשון מחילה. אם כן, כשכהן הגדול ביום הכיפורים לוקח את המחתה, שם את הקטורת על המחתה, ונכנס לפני ולפנים, ענן הקטורת ממלא את הבית, את הקודש הקודשים, ומכסה אותו. מה זה מכסה? כאן אומר המדרש, מכסה פירוש הדבר, עניין של מחילה. כעניין שנאמר בתהילים, כיסית כל חטאתם סלע. כיסוי זה למחול על חטאי ישראל. וכשהיה ענן הקטורת מתמר ועולה, מתמר מלשון תמר, היה עולה ישר כמו התמר, ועולה הוא פונה למעלה ונעשה כאשכול, כי כשהוא מגיע התמר הזה, העמוד הזה הישר עולה עד התקרה, אז שם זה עושה אשכולות, אשכולות של ענן, של עשן, היה יודע שנתקפחו אבונות של ישראל. מי היה יודע? הכהן הגדול בקודש הקודשים, שנאמר, אשכול הכופר דודי לי. אם יש כפרה, אם יש אשכול, יש כפרה. ואם יש כפרה, דודי לי, דודי הוא עם עם ישראל. אם נעשה כאשכול ענן הקטורת, והיה מתמר ועולה, היה יודע שנתקפר לישראל ונתקבלו מעשיו. ואם לא כיסה ענן הקטורת, היה יודע שהוא מת, שהכהן גדול ימות. שנאמר וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. אם כיסה, לא ימות. אם לא כיסה, ימות. נמצאת אומר שכהן גדול וכל ישראל מרתיחים בשעה שכהן גדול נכנס לפני ולפנים, עד שהיה יוצא בשלום. זאת אומרת, הם במתח גדול.
מתר גדול, מה קורה? מי במתר? גם הכהן הגדול, לראות האם העשן הקטורת יעלה ישר, ובאמת היה ביום הכיפורים דבר מיוחד, יש בין הסממני הקטורת מעלי עשן. מעלי עשן הוא לא מחויב כל השנה, אבל ביום הכיפורים כן מחויב. למה מחויב ביום הכיפורים? כי חשוב שעשן הקטורת יעמוד ויעלה כעמוד, כתמר, מתמר. וזה חשוב. בכל השנה כשמשתמש בקטורת ומביא את זה על מזבח הזהב, אם הקטורת עולה או לא עולה, זה לא מעכב. אבל ביום הכיפורים כן מעכב. ואם כן, הכהן הגדול היה משתמש במעלה השן, כדי שהענן הזה של הקטורת עולה כתמר, ואם כן, היה ממלא את כל הבית, ואם כן, הכהן הגדול ראה שמתכפר לעם ישראל, הוא יחיה ועם ישראל יהיה לברכה באותה שנה. ואז המדרש מביא לנו דבר קצת קשה. כיוון שהיה יוצא הייתה שמחה גדולה בישראל שנתקבל ברצון. זה אנחנו יודעים את השמחה של הכהן גדול שיוצא מקודש הקודשים אחרי עבודת יום הכיפורים, וכולם משמחים. שמנו קטורת ישמח לב, על זה נאמר שמן וקטורת ישמח לב. שמן זה כהן גדול שנמשר בשמן המשחר, וקטורת אלו ישראל שהיו רואים ענן הקטורת שהייתה מתמר ועולה, והיו שמחים. היו הווה אומר שמן וקטורת ישמח לב. אם כן, השמחה היא בליבו של הכהן הגדול, היא בליבו של עם ישראל, וגם בליבו של הקדוש ברוך הוא, שהוא יודע שהבנים שלו מתכפרים אותו שנה. אבל, רבותיי, מהו העניין הזה? שאלו ישראל, אילו ישראל היו רואים ענן הקטורת, ישראל לא רואים ענן הקטורת. ענן הקטורת נמצא בקודש הקודשים, הם לא יכולים לראות. אין חלונות, אין ראייה של העשן. אז מה זה הראייה הזאת שמדבר המדרש? אפשר לומר שני דברים. קודם כל, אם רואים את הכהן גדול יוצא בשלום, אז אומרים, בדיעבד שהיה ענן הקטורת ממלא את המקדש ועולה כתמר. אבל כאן אומרים, היו רואים את הענן. זה קשה לומר בצורה כזאת. אז מה נאמר? נאמר, רבותיי, שהראייה הזאת היא לא ראייה של העיניים, אלא ראייה של הלב. כי כשהענן היה עולה כתמר, מתמר, ואז עושה עיגולים כאשכול, היה משהו שקורה לא רק באופן פיזיקלי, בתוך קודש הקודשים, אלא בתוך ליבם של כל אחד ואחד מישראל. היושר הזה של עליית הענן כתמר הוא למעשה היושר של התייצחות של הלב של עם ישראל. העם ישראל היה חש בצורה חווייתית את ההתייצחות של הלב שלו. הלב שלו היה מתיישר והיה מרגיש את זה. אם כן, לא היה רואה עם העיניים, אלא היה רואה עם ראיית הלב. היה רואה שהלב מתיישר. ולמה צריך את ההתיישחות הזאת? אנחנו נוסיף שהקטורת כל השנה באה כמצווה של שמחה, לא ככפרה של דבר מה, אלא כמצווה להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. אבל ביום הכיפורים הקטורת באה על כפרה של לשון הרע. לפעמים בתוך עם ישראל חס ושלום יש לשון הרע. והדבר הזה גורם שהלב שצריך את היושר של הקשרים החברתיים, הלב הזה לא מרגיש את היושר. הלב מרגיש שבור. לא מרגיש את ההתיישרות הפנימית. ואם כן, כשמביאים את הקטורת לכפרת הלשון הרע, והקטורת עולה ישר, ישר יש התיישרות בלב של עם ישראל. ואם כן, יש הרגשה פנימית של יושר ושל חיבור ישר עם הקדוש ברוך הוא. כי לשון הרע מונע את החיבור הזה. ואם כן, נסיים ונאמר שכאן בפסוק שמן וקטורת ישמח לב, ראינו שהשמן והקטורת ביום הכיפורים משמחים את הלב של הכהן הגדול, שכל כולו הוא חיבור. הוא רוצה חיבור בין אדם לחברו, בין אדם לאשתו, בין אחיו הכהנים, ורוצה
לחבר את עם ישראל כולו לאביהם שבשמיים. יותר מזה, הכהן הגדול רוצה לחבר את כל הבריאה כולה, כל היקום כולו, לעם ישראל. אז אם כן, השמחה היא בליבו של כהן גדול. השמחה היא בשם, השם שמח לראות את הדבר הזה. וכל אחד ואחד מישראל רואה את השמחה. ואם כן, הפסוק שהביא שני דברים. הדבר הראשון שהוא דבר במקדש, ודבר שני שהוא דבר בין אדם לחברו, אנחנו רואים שזה קשור. כי ברגע שיש מתיקות של דיבורים בין אדם לחברו, מתק ומתק רעהו מעצת נפש, סוף הפסוק. אז אם יש דבר כזה, אז אין לשון הרע, יש רק מתיקות. ואם אין לשון הרע, אז בטוחים שענן הקטורת יביא את הכפרה על עם ישראל, כי לא צריך הרבה לכפר. אם כן, הפסוק הזה הוא יחידה אחת. ועלינו לומר שהשמחה של הכהן, שהשמחה של האושפי שנזכה אהרון הכהן בחג הסוכות, מביא לנו את ההתחברות עם האדם עצמו, כי האדם שדובר לשון הרע הוא מפורד מעצמו קודם כל. הוא לא בייחוד עם עצמו, עם עצמותו, עם נשמתו, והוא מתחבר גם כן עם חברו, מתחבר עם כלל ישראל, מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. והדבר הזה גורם שמחה גדולה בלב, והשמחה הזאת היא רצון שתתפשט לכל השנה, לכלל ישראל, ותשפיע על הבריאה כולה. שלום לכם, ותודה רבה.